ברוכות וברוכים הבאים למרחב שלנו, אנשי הקול החדש, מרחב שכולו חגיגה והשראה של נתיבי הביטוי שלנו בעולם. מרחב שנולד באמת מתוך הכמיהה שלי, שזיהיתי גם אצל אחרים, לצמצם את הפער בין הרצון העמוק שלי להשפיע, לעורר השראה, לבין המימוש של הרצון הזה בפועל. היום אנחנו בפרק בסגנון מיקרופון פתוח, שזו במה פתוחה לנשים שעברו דבר או שניים בחיים, ובאו לספר לנו איך הן יצאו בצד השני. זה מרחב שחוגג ביטוי נשי, מחובר ועוצמתי, ויחד עם האורחות שלי, שאת חלקן תשמעו פה לראשונה, אנחנו חוקרות את נתיבי הביטוי שלנו בעולם, את מימוש התפקיד שלנו כאן, ואת הדרך לחיות את החיים שאנחנו באמת רוצות. היום אני מארחת את עירית אלון, עירית אהובה, בוקר טוב. בוקר טוב. אז זכות גדולה. הזכות היא שלי. אז עירית, בשמה המלא עירית דבורה אלון, אולי עוד נדבר על השם. היא מפתחת שיטת הקול המרפא, מייסדת המרכז לתודעה קולית, מקדישה את חייה לריפוי ושחרור הביטוי בעבודתה עם אנשים. אנחנו נדבר היום על הפער בין הקול הנעלם, באלף, לבין הקול הגלוי. אז לפני שאנחנו ככה צוללות, אני רגע אציג את עצמי. אז נעים מאוד, אני מאיה סיני, אני מלווה בתהליכים רגשיים עסקיים, מחברת בין קצוות של רצון פנימי ומציאות, והכי הכי אני אוהבת זה לגלות את נתיבי החיים שלך ושלך דרך מסע חייכם. אני יודעת לזהות את הנקודות המעצבות, שכל אחד מהם הוא שער לעולם פנימי, עשיר, מגוון ומרתק. אז אני מתרגשת קודם כל מכל מי שמאזין ומאזינה לנו, התגובות פשוט מחממות את הלב, אז קודם כל תודה ותמשיכו. ועירית, אחרי הפתיח הארוך הזה, כמה אני שמחה לארח אותך כאן. מה שלומך? מה שלומך תודה, הבוקר הזה? וואו. תודה רבה, אני מתרגשת מאוד, כי אני מרגישה שיש כאן איזשהו חיבור מאוד מיוחד, שמאוד נוגע לעולמות תוכן שלי ולעולמות Mm. שאני מתעסקת בהם, ומה שאמרת וציינת בפתיח מאוד נושק לדברים שאני עושה אותם, כאשר אצלי השער הוא הקול, שהוא המפתח לכניסה לדלתות סגורות לפני מה שאנחנו יודעים, מודעים אליהם. אז כן, אז אני מאוד שמחה להיות כאן. איזה כיף, כן, ממש, ההרגשה היא אפילו הקול הדדית. שלי מדבר, הוא כזה. הוא מתרגש, אני שומעת את ההתרגשות וזה נפלא, ובאמת לקח ככה זמן עד שהצלחנו לתאם. את היית אחת מהראשונות לדעתי שקפצו על ההזמנה שלי, כשפתחתי את הפרויקט הזה נכון. שנקרא מיקרופון פתוח, והנה יצא שעת האחרונה שסוגרת את העונה הראשונה של הפרויקט המרגש הזה. אז בא לי רגע לשאול אותך, מה הביא אותך ככה לתפוס את ההזדמנות הזו בשתי ידיים ולא לוותר, למרות שביטלנו והזזנו וחזרנו ושוב ביטלנו? מה היה שם שלא אמר, טוב, אני אשחרר, אולי זה לא. קודם כל, מאוד אהבתי את האופן שבו את מציגה את הדברים, התחברתי מאוד לתדר שלך, תדר מאוד אותנטי, מאוד, מאוד הדהד את מה שאני מרגישה שהוא בא ממני גם, ומשהו מאוד פתוח ומאפשר, שהרגשתי שהוא ייתן לי מקום נוח וטוב ונכון לדברים שאני רוצה להביא, ומשהו שיצליח להביא עוד יותר ממה שאני חושבת שאני אמורה להביא כאן. ואני אגיד לך יותר מזה, האיחור והעיכוב וכל זה לא היה סתם, כי בוודאי. בזמן הזה גם אימא שלי נפטרה, Mm, אז חוויתי גם אובדן, וזה היה, יש לזה וואו. משמעות מאוד גדולה, שזה גם פינה איזשהו חלל במקום אחר, בהתפתחות, בהתנהלות, לכל דבר כנראה יש סיבות שאנחנו לא תמיד יודעים, והנה אנחנו כאן, וזה כנראה לא במקרה. אני בהחלט מאמינה בזה, יודעת את זה ומרגישה את זה בגוף. אז בואי ככה באמת תספרי לנו, אז שאלה שאני אוהבת ככה לפתוח איתה, זה באמת, תשתפי אותנו רגע באיזשהו מסע שעברת בחיים שלך, איזשהו מסע בין קצוות, כזה שאולי את עדיין בתוכו, אולי כבר עברת אותו, אבל את יודעת שיש שם איזשהו עוצמה, יש שם איזו עירית אחרת בצד השני של המשוכה.
אז זה משהו באמת באמת מאוד מורכב. אני מרגישה שהמסע עוד לא נגמר. אני נמצאת במסע הזה ומתמודדת עם אותם דברים בדרכים אחרות, ותמיד כאילו מעלים אותי כל הזמן קומה, תתמודדי הלאה, זה השיעור, זה הסיפור שלך, ועכשיו כל פעם ברמה אחרת את מתפתחת, מחכה עוד משהו, עוד שער לפתוח אותו, זה מאוד מעניין גם. זה לא קל, אבל זה מאוד מעניין. אז אני יכולה להגיד ככה, קודם כל, נושא של קול ודיבור תמיד העסיק אותי, קול באופן עקרוני מאוד העסיק אותי. מאז שאני זוכרת את עצמי, תמיד הייתי קשובה לתדרים, לא ידעתי אז לקרוא לזה במילים האלה, היום אני חכמה ויודעת, אבל אז בכלל השפה הזאת לא הייתה שגורה על פי. ותדרים, מי בכלל חלם על המילה הזאת? איזה מזל שהיא קיימת. אז התדרים שאני שמעתי היו תדרים שהם היו מאוד סותרים את מה שאני הרגשתי. זאת אומרת, אני הרגשתי, שמעתי מילים, שמעתי קולות, זה לא היה תואם את מה שאני חוויתי בגוף שלי, ותמיד חייתי בתחושה של אני לא יודעת אבל רגע מה האמת, כאילו איפה האמת נמצאת, ותחושת הבטן הייתה שהאמת נמצאת בקול ולא במילים. שאני שומעת, וזה תמיד העסיק אותי הפער בין מה שאני שומעת במילים, בתוכן, לבין האופן שאני שומעת, ואני שומעת תוכן אחר, תוכן מהותי שונה. אז בעצם אני זוכרת את עצמי, זה דבר שיוצר לי בלבול, רעש, והביא אותי הרבה מאוד לחוות רצון להתחבר לצלילים, ואני ניגנתי, מגיל מאוד צעיר ניגנתי, והניגונים אצלי תמיד היו מקום שאוסף אותי אליי. זה היה מקום שמאוד עזר לי. עכשיו, המסע בעצם, כשהסיפור שלי התחיל למעשה רק כשאני יצאתי לדרכי כמורה למוזיקה, ושם בעצם חוויתי פער מאוד גדול, כשלא ידעתי עדיין, כשהוא פער, אבל הוא היה שם. דיברתי מאוד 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 גבוה, הקול שלי היה מאוד גבוה, במקהלות הייתי סופרנית, ולא אפשרו לי להיות באלט אפילו, כשמה יהרס לי מיתרי הקול, אני אהרוס מיתרי הקול, וזה היה מאוד מתסכל. אבל מעבר לזה שהקול שלי היה מאוד מאוד גבוה, ועדיין לא הבנתי מה זה, ותמיד הם אומרים לי, תורידי את הקול, או תשתקי, הרבה פעמים הם אומרים לי, כי קשה לשמוע את הקול הגבוה הזה לאורך זמן. ואז בעצם מה שקרה לי כמורה למוזיקה, חוויתי אובדן קול, ממש אחת לשבועיים, שלושה, הייתי מאבדת את הקול. עד שהבנתי שיש כאן איזשהו סיפור מאחורי העניין, שאני עוד לא יודעת לזהות אותו, כי לא הייתי חולה, זה לא היה בגלל סיבת מחלה. והחלטתי פשוט לצאת לחקר, אז מה זה וזה, והמחקר הזה של מה מסתתר מאחורי אובדן הקול, ארך כמה שנים, שבהם עברתי נגיד מהוראה של מוזיקה בבתי ספר לריתמוסיקה, מוזיקה, שזה היה קצת יותר ידידותי, אבל עדיין הנושא הזה היה מאוד העסיק אותי. אז התחלתי לעשות חקר בתחומי הריפוי השונים, והסיום היה שהגעתי לתרפיה בקול, אבל בדרך הבנתי שחלק גדול ממה שאני חווה, זה בעצם קול אחר, שהוא מושתק לאורך זמן, שלא הקשבתי לו או שלא נתתי לו בכלל קיום. המשכתי לתפקד, הייתי גם אימא והייתי צריכה להיות בתפקוד מלא, עד שהבנתי שכל הסיפור הזה זה סיפור שקול שמספר לי מה אני משתיקה. השתקתי את העובדה שאני חיה במסכת חיים אלימה, קשה מאוד, ונאבקת בעצם על מקומי, על איזושהי, קודם כל על המשפחה, על הקיום המשפחה, על ערכים שהיו מאוד יקרים לי, ועם השנים לומדת מה בעצם אני רוצה. והנושא של התרפיה בקול, כשהגעתי ללמוד את זה, זה היה אחרי שעברתי מסע עם כל מיני שיטות ריפוי אחרות, גם במגע, גם בהילינג, גם שיטות קבליות, גם עבודה עם צלילים מרפאים, עם נועה בלס, המון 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 דברים בדרך, וזה היה הדבר שאני אומרת, שם נולדתי מחדש. שם, כשהוצאתי את הקולות ממעמקי הג'יפה שלי, כאילו ממעמקי הבטן, ממעמקי הכאב הגדול, שם נולדתי מחדש. שם יצאה עירית של היום, שבעצם הסכימה לשחרר את הבושה, את הכאב, לשים אותו בריש גלי, בקול, לא בדיבור,
ושם בעצם אני זוכרת את העדות של העיניים שרואות אותי מוציאה את הקול הזה בבכי, בכאב גדול כמו של חיה פצועה. כן, זה בעצם הרגשות שאנחנו לפעמים מחביאים, אנחנו עכשיו את בעצם נתת להם את בדיוק, הקול בקוף. בקוף. נכון? את הבושה, את הכאב שאנחנו מחביאים ממש. במרתפים, ברגע שאנחנו נותנים להם את הקול שלהם, נותנים להם לבוא לידי ביטוי, התנועה כבר משחררת וזה מתנקה מאיתנו, זה כמו קסם לפעמים. אני רוצה להדגיש כאן מה שאת אמרת, לחדד עוד יותר מה מהמם. שאת אמרת. כי מה שאת אמרת, את הדגשת את העניין של קול, ואני רוצה לעזור להדגיש את זה עוד. כשאישה נמצאת במסכת חיים אלימה, היא מושתקת מיסודה. לימים גם הבנתי שהייתי מושתקת גם כילדה, אבל זה סיפור אחר, אני בת ליוצאי שואה, זה סיפור כבר שהוא משחזר את עצמו. אבל כשבן אדם נמצא במקום כזה, כשאומרים לו, מה את מרגישה? מה את חובה? אני לא יודעת מה לומר, אין לי מילים. והרבה מטפלים, אני שמתי לב, זה מה שאני הייתי בטיפולים, אני חיפשתי את מזור, וכשדיברו איתי על מילים, תגידי מה את מרגישה, זה מקום הכי מלחיץ, הכי מכווץ, הכי מנתק עוד יותר, כי אין לי מילים, אני לא יודעת להגיד, אני גם לא מרגישה באמת, אני לא יודעת מה אני מרגישה. וכשניתנה לי החירות לתת קול ולא מילים, שם השתחררו גם המילים. וזה היה בשבילי תגלית מטורפת, שאני לא חשבתי שהיא אופציה בכלל בחיי, כי איך מחלצים את הכאב הזה, את הבושה הזאת, לא ידעתי לקרוא לזה גם בשם. עכשיו אני יודעת, אני חכמה, אני יודעת לעזור לאנשים לדבר את זה, כל הכבוד, אבל אז מי בכלל ידע שזה בושה? מי ידע שזה אשמה? מי ידע שזה כעס? לא ידעתי כלום. אבל כשהוצאתי את זה, קודם כל השתחרר הפקק. ופשוט השתחררה האנרגיה הכלואה הזאת. ואחרי זה הגיע שטף של מילים, פתאום מצאתי את עצמי מסוגלת. עכשיו, אני מורה למוזיקה. אני לא ידעתי אף פעם את המילים של השירים. ידעתי לנגן, ידעתי לשיר במנגינות. מילים זה לא היה הסיפור שלי, ופתאום יצאו מילים גם של שירים, ופתאום אני מצאתי את עצמי כותבת שירים. אז זה אומר, והבנתי כמה כשיש מקומות שכשאתה מחלץ אני כבר הרחבתי כאן על העניין הזה, אבל אני אומרת שמשם התחיל מסע מאוד מאוד רציני, שם הבנתי שזה מה שאני הולכת לעשות עם אנשים. Hmm. כי ממורה למוזיקה, באמת הייתי מאוד מאוד מבוקשת, מאוד מוצלחת, גם לימדתי נגינה, אבל הייתי מוצלחת והצלחתי ועשיתי דברים מדהימים, ועדיין מקום שבאמת נותן משמעות ושליחות, זה היה המקום שהבנתי, הנה, זה מה שאני הולכת לעשות, מה שאני לא הצלחתי עד היום לעשות, ולא רק זה, מצאתי קולות שבכלל לא ידעתי שיש בי, פתאום היו לי קולות נמוכים, כמו אפילו שכמעט קול נמוך של גבר, שזה לא ידעתי בכלל, מהסופרנית הזאת יצא קול כזה נמוך, והבנתי שזה הכל אפשרי, אנחנו הופכים להיות כלי נגינה מלא צלילים, שיכול לדבר במגוון אפשרויות, שיכול לשיר Hmm. בכל מיני, ויכול לתת ביטוי למישהו. עכשיו, זה לקח אותי כמובן לעוד, אבל אני אעצור כן, כאן. אני רוצה רגע, אני מקשיבה לך בשקיקה והגוף שלי כאן מצטרף, ובאמת כתבתי לי כאן כמה נקודות שבא לי רגע לפני שאנחנו ממשיכות, כי אני פשוט חושבת שיש שם משהו שהוא עבור גם המאזינות שלנו, בעיקר, אני רואה את זה הרבה בעיקר אצל נשים, ובעיקר אצל נשים שחוש הרגישות שלהן הוא מאוד מאוד מפותח. והן רגישות והן שומעות את הדברים שעוברים דיברת בהתחלה על הפער הזה, בין המילים, ששמעת את הפער, בין מילים שאדם אומר לבין, אבל זה לא תואם את התדר שהמילים יוצאות איתו. אני מרגישה משהו אחד, המילים מספרות משהו אחר, זה לא תואם. אז בא לי רגע להדגיש את הנקודה הזאתי, שגם אני הרבה זמן, הרבה שנים, חלק גדול מחיי חוויתי את הפער הזה ולא ידעתי להסביר אותו. כי ידעתי שאם המילים נאמרות, אז זו האמת, מילים נאמרו, זה מה שאדם אומר. ובאמת להבין
שזה בעצם שוב חוזר לנקודה שגם את ציינת, שזה רגע, קודם כל להכיר רגע את המערכת שלנו ולהבין שיש מילים שנאמרות נגיד מהשכל, שהן צריכות להיאמר, שהן מנוסחות, שהן מדויקות, אבל יש מילים או תדרים שעוברים דרך הרגשות שלנו ודרך הגוף שלנו, נכון? ואנשים רגישים או נשים רגישות, הן שומעות את כל התדרים האלה. ולכן קל לנו גם לזהות איפה יש את הצרימה הזאת. ולכן זה גם צורם לנו. ולכן כשאנחנו לומדות לעבוד לומדות להכיר ולעבוד עם המערכת הזאת, שם אני חושבת העוצמה, גם בעבודה שלך עם האנשים שאת מלווה. כי את יודעת לסנכרן את הקול, עם התדר, פשוט ליצור משהו יותר הרמוני ופחות צורם. ואני מאוד מתחברת לזה, כי זה גם מה שאני עושה. ולכן זה מופלא, כי זה בעצם נותן איזושהי תמונה יותר שלמה ל, ל, לאיך אנחנו בעצם מתהלכות בעולם. אנחנו רוצות להתהלך, אנחנו רוצות להשמיע מסר, רוצות להדהד, רוצות להשפיע. אנחנו לפעמים לא מבינות שאנחנו מעבירות דברים אחרים. נכון? וואו, כל כך מדויק מה שאת אומרת. אני אולי אוסיף עוד מה שאת אומרת. זה נורא יפה מה שאת אומרת, ואת אומרת, ואת עובדת הרבה עם בעלות עסקים, ואני גם עובדת הרבה עם בעלות עסקים, אחת המטרות הגדולות שלי היו בעצם להביא את הידע הזה לאנשים שנמצאים מול קהלים, וזה לא משנה אם זה מטפלים, אם זה פסיכולוגים, אנשים שעובדים, אנשים שהם יעבירו את זה הלאה. ולמה היה חשוב לי? כי היה חשוב לי לדייק את החיבורים האלה אצלם, את המקום הזה שאתה מעביר ידע, אבל אם אתה מעביר אותו עם איזשהו רגש שהוא לא מסונכרן עם הידע הזה, יעבור שם איזשהו תדר שמישהו אחר לא יוכל להקשיב או יסרב לקבל, לא כי אתה לא מביא ידע חשוב, אלא כי משהו שם, הצרימה מורגשת. כן, מורגש, ואז יש בגוף איזשהו סוג של תגובה של התנגדות. כן. ולכן החשיבות הגדולה ליצירת הסינכרון בין התוכן לאופן היא מאוד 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 גדולה. בדיוק עולה לי עכשיו ככה לשתף אלא אם כן את רוצה לשאול משהו, לא, לא, בבקשה. אני רוצה לספר על אדם מאוד מיוחד שאני מזכירה אותו הרבה מאוד, מיכאל צור, דוקטור מיכאל צור, שמתעסק בנושא של ניהול משא ומתן, שזכיתי ללמוד אצלו, אבל בצורה כל כך מופלאה הכרתי אותו, והבן אדם הזה, הוא מדבר על ניהול משא ומתן, באמת בדיוק על הדבר הזה, כמובן ברמות של עבודה עם אנשי עסקים ועורכי דין, ועל הנושא של החיבור בין האופן לתוכן בניהול משא ומתן, ואני זכיתי להעביר שם השתלמויות אצלו לא מעט, כדי לעזור באמת לחיבורים האלה לקרות. החיבור שלי איתו גם זה חיבור מטורף, אבל זה בהרחבה אולי בפעם אחרת, או אולי בהקשר אחר. אבל אני כן רוצה באמת לדבר על הנקודה שהעלית, שאנחנו בתור בעלות עסקים, לפעמים אנחנו לא יודעות שיש את הצרימה הזו אצלנו, נכון? אנחנו לא מבינות למה הקורסים שלי לא מתמלאים, למה השירותים שלי, למה היומן שלי, יש לי כל כך הרבה חלונות ריקים, למה העולם לא מגיב? ואני כל כך רוצה לתת ולתת, למה העולם לא מגיע לקבל בעצם, נכון? אנחנו לא תמיד יודעות שהתדר צורם. אז אם עכשיו מישהי מקשיבה לנו, בעלת עסק, ואומרת, אולי יש כאן משהו באמת, אני באמת עושה, מדברת, כותבת, סרטונים, כל מה שצריך, אבל משהו לא עובד. מה היית מציעה לה להתבונן עליו? מה היית אומרת לה? קודם כל, אני תמיד מדברת על זה של באמת התבוננות פנימה, אבל באמת לנסות לראות, קודם כל להקשיב, אני יכולה להעיד על עצמה, מה להגיד לה? להגיד לה קודם כל לנשום עמוק ולהתבונן ולהרגיש את הנושא של החיבור פנימה, לנסות להוציא את הכל ממקום יותר עמוק ולהרגיש מה עובר שם. הכל שמה הוא פשוט לתת לכל איזשהו מקום. פיזית, נכון? פיזית, את פיזית ממש פיזית, להניע את לפתוח את הכל, הפה. לעשות כן, אבל קולות. במקום הזה, אם את רוצה שאני אעשה איזושהי הדגמה, אני מוכנה בשמחה לעשות זה. בבקשה. אה, אני פשוט תמיד אומרת, אנחנו נוהגים לנשום דרך האף, כי זה מה שלימדו אותנו שהוא הנכון. גם אני למדתי ככה, גם פיתוח קול, וזה הנכון גם והבריא.
נכון? כך לימדו אותנו. כך לימדו אותנו. עכשיו, זה נכון ובריא, ואני לא מתווכחת עם זה לחלוטין, אין שום ויכוח שזה נכון. יש אבל נכון אחר שהמטרה שלו היא שונה. ואם אני רוצה להיפתח אל העולם הרגשות שלי ולפתוח את הקול שלי אל שם כדי לגייס את הקולות ממקומות עמוקים, כדי להפוך את הדיבור שלי להרבה יותר אותנטי, מחובר, אני זקוקה דווקא לנשימה דרך הפה שתמלא את הגוף שלי ותיתן מנוע מספיק רחב לדחוף את הקול שלי ממקומות שאחרים, לעזור לקול שלי להגיע ממקומות אחרים. אז מה אני עושה? אז קודם כל אני ממליצה לפתוח את הפה ולנשום עמוק דרך הפה, וגם לנשוף דרך הפה. אה, יש הרבה אומרים, אבל אני מתייבש לי הגרון, מתייבש לי זה, אני כזה, אוקיי, זה נכון בהתחלה, כי אנחנו לא תמיד רגילים, אבל יש בזה משהו כל כך קסום. אני פותחת את הפה ופתאום אני מתחילה להתחבר למקומות מאוד עמוקים וראשוניים, ואז, אחרי מספר פעמים שאני עושה את זה, אני יכולה גם לשלוח איזשהו קול שבא בצורה מאוד מאוד פשוטה מהמעמקים, אפילו איזושהי הנחה, גם אם הוא צרוד, גם אם הוא לא, הוא קטוע, לא משנה, העיקר שהוא יוצא, זה לא חשוב איזה. לתת לזה פשוט לצאת כמה פעמים. אפשר להרגיש את ההדהוד שלו בבטן, בתיבה בול. שלנו. זה כל בדיוק. כך כל עכשיו, כך אני עושה את זה נעים. בדיוק, ואני עושה את זה כמה וכמה פעמים, ואני מוציאה כל פעם קול אחר, צליל אחר, פותחת יותר, אפילו פותחת גם את הלוע יותר, משהו מתחיל להתחולל. אז קודם כל, ברמה הזאת, משהו מתחיל להשתנות, ואז, כשאני מדברת ואני יודעת, ואני מתחילה להיות מודעת לעניין הזה של הנשימה דרך הפה, דרך הקולות היותר עמוקים, משהו מתחיל לקרות וכבר משתנה. עכשיו, כמובן שיש איזשהו תהליך של פתיחה ושחרור שמאוד נחוצים כדי להבין מה המהויות שם, אבל זה אבל ברמה יותר עמוקה. עצם התרגול מאוד מחבר לגוף, וממש, כמו שאמרתי, זה מהדהד בבטן. אני מאוד אוהבת את החיבור שעשית כאן, בין הקול לתנועה שלו בגוף, ולנשימה בכלל. גם אני, חלק מהכלים שלי, והכלי אולי הכי משמעותי שאנחנו עובדים איתו, הוא באמת הנשימה. וגם אני מאוד ממליצה לקחת, לנשום, לקבל אוויר עם פה פתוח. אנחנו מזרימים ככה ומזרימות ככה המון המון חמצן לתאים. כשאנחנו נושמות את זה נכון עד קרקעית הבטן, ומשחררות הכל מתוך כל קרקעית הבטן, אפשר ממש להרגיש את התאים של הגוף נפתחים לחמצן שנכנס, ולא סתם נשמה ונשימה הם אותיות מאוד מאוד דומות, כי זה ממש נותן מבחינתי, הנשימה היא פותחת נתיב לנשמה, לביטוי האותנטי, למהות שלנו, כמו איזה נתיב לרוץ בו במערכת שלנו והחוצה. אז אני אז אוסיף אני אוסיף על מה שאת אומרת. כשאת אומרת הנשימה דרך הבטן, הנשימה דרך הפה, לפתוח ולהגיע, אני אומר יותר מזה, כי הרבה יחלקו על מה שאת אמרת וגם עליי, או חולקים, מה, אבל זה לא, אבל תראי, אבל זה מקובל, ותראי כתוב, וזה אמרו, ובואי שולחים לי סרטונים על כמה שזה לא מדויק, והמדע אומר ככה, ואני אומרת, יש מטרות שונות, והנשימה דרך האף, היא הנשימה המקובלת והיא נכונה למטרות מאוד רוחניות ויוגה וכל המשיטות האחרות, אבל יש בה המון יסודות של ניסיון לשליטה, מכיוון שאנחנו מנסים בעצם לנשום נכון, מהמקום הנכון, וגם לאמץ את השרירים הנכונים, ואז אנחנו בעצם שולטים וגם מנסים לשלוט על הכל, מה שעושים בעצם בעבודה של רצון להביא את הכל למקום אומנותי, שזה בסדר גמור. אבל כשאני רוצה להגיע אל מקומות שהם בלא בשליטתי, שאני לא מודעת אליהם, שאני לא יודעת, המפתח לרובד הרגשי ולרבדים היותר עמוקים שלנו זה נשימה. נשימה נשימה דרך הפה היא דרך הפתוח. הפה הפתוח, שהוא ועוד מקום כמובן, יותר פרימיטיבי כביכול. זה מקום שמביא אותי למקום היותר מחוספס שקיים בי, שאני משתדלת לא להראות אותו בחוץ.
אבל זה בדיוק המקום ששם טמונים האוצרות הגדולים, מהמם. והקולות המופלאים קיימים שם. הם טמונים מאחורי כל החספוס, וכל הצרידות, וכל הבעיות שיש לנו בכל, טמונים האוצרות הכי גדולים, שעוד לא מצאנו את הרגע להקשיב להם, לגלות אותם. כן. הסכמה לעבור דרכם היא המפתח לכל היופי הזה. בהחלט, אני מסכימה, וזה באמת, אולי אם אני חוזרת רגע לשאלה שהנחנו לפני 2 דקות וקצת נסחפנו, זה באמת, אם אנחנו שוב חוזרות לנקודה שאנחנו רוצות להדהד איזה מסר ואנחנו לא מבינות, לא רואות את הצרימה, זה רגע הזמנה לעבוד או עם הקול, כמו שאת מציעה כאן עירית, או עם כלים אחרים, כל אחת מה שנכון לה, שנייה להבין מה באמת יושב בפנים, שעובר יחד עם יכול להיות שיש לנו מסר מופלא ומתנה מופלאה, לא יכול להיות, יש לנו מסר ומתנה להעביר הלאה, אבל הצינור שדרכו המסר הזה עובר, כמה שהוא יותר נקי סלעים שאנחנו משאירות בחצר האחורית ולא שנייה מנקות, מזיזות, מחלצות משם את מה שצריך לחלץ, את הזהב הזה שרוצה לצאת החוצה. בלי זה אין את ההרמוניה בסנכרון בין מה שאנחנו אומרות לבין שאר התדרים שעוברים יחד עם המקום לגמרי. שאנחנו מציגות. אולי יכול להיות שאני אוסיף על זה, כי את אומרת, כן, בהחלט. באמת נשות עסקים שבאמת רוצות להעביר מסרים, אני יכולה להגיד בשם עצמי, אוקיי? אפילו לא רק, כן, רק נפתח סוגריים, אפילו לא נשות עסקים, כל אישה שרוצה ברור. להעביר, כן, אנחנו אולי זה, אני רוצה רגע כן, להרחיב אולי ולהגיד שזה לא כל אולי מי, להגביל את זה, כן. אני רוצה להרחיב ולהגיד שזה באמת לכל מי שמרגישה שהיא רוצה להעביר משהו, אבל במעבר פה, בצינור הזה של הגרון, הדברים יוצאים, זה לא מה שהתכוונתי, זה לא בדיוק יצא כמו נכון. שהתכוונתי, זה הנקודה קורה, הזו. זה בהחלט, וואו. זה קורה בתוך מערכות יחסים. אני בעיקר עובדת על הקשר, ובתוך קשר, הגשר אל הקשר, גם עם מערכות יחסים, משם אני באה, ממקום מאוד פגוע, אז מן הסתם אני גם עובדת המון על הנושא של הקשר שלי עם עצמי, והקשר שלי עם הסביבה, כי באמת הכל, אבל אני כן אומר שבאמת הרעשי רקע הפנימיים האלה שנמצאים שם, זה מקומות שבאמת אני עדיין לא גיליתי אולי בתוכי, או לא הסכמתי לפתוח כמו שקרה, לקח לי שנים עד שפתחתי את הסיפור שלי, להגיד שעברתי זה, ברגע שאת מוכנה, יש איזו מוכנות לדבר מול עצמי קודם כל, להכיר בזה מול עצמי, שאני באמת חווה XYZ ואני מודעת לזה, יש משהו שנפתח שם, שמתחיל לגלות את עצמו, ופתאום אני לא חיה רק בפסדה שלי, רק ברצון שלי להביא מסר, אבל מאחוריו יש משהו שהוא בעצם לא, עדיין לא עבר את המסר בעצמו עד הסוף. ואני יכולה להגיד על עצמי שגם הקול שלי מאוד עבר שינויים באופן שבו אני מציגה את עצמי בחוץ. אז אם בעבר הקול שלי היה מאוד מתקתק וחמוד, ואני מחייכת ותמיד נראית כזאת שמחה ועליזה ומתוקה והכל זה, אבל מאחורה היו כל כך הרבה סיפורים שעוד לא הסכמתי לספר אותם, זה נשמע לא אותנטי. מהמם. ואז הניסיון לכסות על זה גם הרבה פעמים הביא קול מאוד גבוה ומנותק, כי גם איך שאני נשמעת, מספר, אני היום יודעת להגיד, שזה יכול להתפרש למי שמכיר את העניין של הקול, המיקום שלו משנה גם את המקום שהוא מביא החוצה. אם אני מדברת נורא גבוה ומתוקה והכל, זה מקום שמנתק אותי גוף, ויש מטרה לזה, ויש לזה חשיבות לפעמים, אבל זה צריך לדעת שזה גם יוצר איזושהי תגובה בצד השני. כן, וואו, אז באמת זה להיחשף עבורי, ואני מקווה שגם עבור המאזינים והמאזינות שלנו, זה באמת להיחשף לעוד עוצמה שיש בנו שאנחנו אולי לא מכירים ומכירות. יש לנו כאן מורה דרך, מנחה, מצפן, איש סוד, זה שיודע הרבה לפניי מה קורה ומה לא קורה. ואנחנו לא באמת מודעות ליכולות ולכוח שיש לנו מעצם המערכת יחסים הזו, עם הקול שלנו, נכון? הקול בקוף, עם לגמרי, הוויס, ממש עם הוויס שעובר דרך המערכת שלנו. ממש.
כן, אני בהחלט קוראת לו מורה דרך, אני קוראת לזה גם ישות שמתנהלת מכוחות נותן לה הבורא. אני מאמינה שהקול שלנו, כמו שאת אמרת על הנשימה, מה, מה, הנשימה היא בעצם הרוח, איך קוראים לזה? הרוח שנותנת את האנרגיה אל הקול. הקול הוא אנרגיה שבנויה על אנרגיית החיים. ובלי נשימה אין לנו קול, אבל הקול שלנו גם תלוי ברצון העמוק שלנו להשמיע אותו. Mm. והרצון שלנו מחובר גם, אם נחבר אותו לרצון הגבוה שלנו, שבעצם מחבר אותנו למקור שבעצם ממנו נובע בעצם קולנו, שהוא לא רק תלוי במיתרי הקול שלנו, ואנשים שחושבים שמיתרי הקול הם היחידים שמהדהדים את הקול, אז טועים בגדול, ועובדה שיש כל כך הרבה פגיעות במיתרי הקול, ועדיין אנשים מצאו פתרונות איך להשמיע את קולם, כי יש דרכים לעקוף ולעזור למיתרי הקול להדהד ממקומות אחרים, שיונקים מהידיעה שהקול שלנו הוא באמת בשירות הבורא, עובר דרכנו כמו הנשימה, וכן נעזר באיברי הגוף, באיברי הקול שעוזרים לנו, איברי הדיבור והאיברים של הגוף, כדי להשמיע את קולנו. זה מדהים איך ההבנה שבעצם כל המערכת הזאת שנקראת אדם, כל המערכת הזאת שנקרא עולם, מציאות, זה בעצם, אם אנחנו רגע מניחות כאן איזושהי הנחת יסוד שזה עצם השירות לבורא, אז אנחנו גם מבינות שהוא בנה את כל המערכות פה בחוכמה, ובכל מיתר, גיד, פרח, סלע, יש עוצמה, יש חוכמה, יש כוחות שאנחנו יכולים ממש לקבל אלינו כדי לממש את תפקידנו. ואם אנחנו רגע מורידים את זה מהרמה הרוחנית לרגע למציאות היומיומית, זה בעצם התשובה הפשוטה לבקשה הכל כך עמוקה של כל כך הרבה מאיתנו, להיות מה שאנחנו, מי שאנחנו, להביא את עצמנו במלאות, בשמחה, בכנות פשוטה, נכון? החוצה, זה לגמרי. הכמיהה, זה כמיהה ששוכנת בלב רבים ורבות, והתשובה היא פשוט בלהכיר את המערכת ולדעת שיש עוצמה בקול, בנשימה, בלהסכים להרגיש, בגוף עצמו, בתאים, בהכל. אם הכל פה לשירות הבורא והכל תוכנן ונבנה על ידי המאסטר הגדול בעולם, יש כאן עוצמות וכלים שרק אנחנו צריכים ללמוד אליהם, ללמוד אותם, להסכים להיפתח אליהם, וקיבלנו את כל מה שרצינו, את לגמרי. היכולת, נכון? את היכולת להעביר דרכנו ולהשפיע הלאה. מה שאני רוצה להוסיף כאן זה שבאמת הנושא של הביטוי, מאוד מאוד, הביטוי הקולי, או הביטוי בדיבור, או ביטוי בשירה, או הביטוי בכלל, אבל במיוחד כשאני משמיעה את קולי. באים אליי המון אנשים שלא מצליחים להשמיע את קולם, לא, פיזית, אוקיי? כשזה מגיע למקום הפיזי זה כבר ממש ניכר, אוקיי? עד אז אנשים עוד לא שמים לב. מתי הם מגיעים לטיפול? כשהם פתאום נתקלים במחסומים, בכאב, בקשיים. ואז אני אומרת, וואו, וכאן ממש אפשר לראות כמה משמעות יש לכלי הזה, שאנחנו מסתכלים עליו כמובן מאליו, ולא נותנים, לא נותנים את הדעת, ומאמצים אותו, ומשעבדים אותו לצרכים ולרצונות הלא מדויקים שלנו, ושמה כשהוא עוצר, הוא אומר, די, סטופ, בואו, עכשיו, זהו, בואו נעשה בדק בית. Mm. כמה זה חשוב שנעשה את הבדק בית עוד לפני שקורים התקלות האלה. בהחלט. אני מסכימה עם כל מה שאת אומרת, ואני רוצה רגע לשים כאן עוד הנחה. נכון שאנחנו מדברות כאן על ביטוי דרך קול בקוף, ופתאום עלה לי ללב ולמחשבה, אותו אדם שנולד בלי קול. אז אני רוצה להגיד שגם גם אם פיזית אנחנו נעלמים ואין לנו את הקול, זה הזמנה למצוא נתיבי ביטוי חדשים, לגמרי. עוצמתיים, נתיבי ביטויים בכל מיני צורות. הקול הוא מאוד נוגע בך ומאוד נוגע בי בתור נשים שיש להן הרבה מה להגיד, אבל אולי הרבה שנים שתקו. אבל אנחנו מדברים פה באמת על נתיבי ביטוי שהם בכל מיני דרכים ואפשרויות, ובאמת זו העוצמה.
למצוא את הדרך, את הנתיב ביטוי שלנו בעולם הזה. עבורי זה אז אני דרך רוצה להגיד קול, לך על כן. זה, אז אני רוצה להגיד על זה משהו, כי אני מאוד אוהבת את מה שאמרת, ו, ובוא נאמר שזה לא הנתיב היחידי שאני משתמשת בו, הקול הוא אחד הדברים היותר עוצמתיים שבסופו של דבר גם יוצאים לדרך, יש כאלה שמגיעים ולא יכולים בכלל להשמיע קול, אז יש לי קערות טיבטיות, ויש לי כלי נגינה, ואנחנו משתמשים בציור ובתנועה, כדי לחלץ משהו. עכשיו, כשאני אומרת קול מהמם. פיזי שיוצא, לא בהכרח זה הקול הפיזי, לא בהכרח שומעים אותו. כשאני אומרת תוציאו קול, גם אין קול, מבחינתי הוא קול. עצם ההוצאה, האקט הזה של אני מוציאה קול, לא חשוב אם אני שומעת שיצא כאן קול, כי לפעמים לא יוצא קול, ואצלי לא יצא קול המון המון זמן. זה בעצם המקום יכולתי, שהנשימה תומכת בו, נכון? אם כן, אנחנו... אבל אני יכולה לפתוח את הפה, ולא יוצא לי, כי משהו, או שאין לי קול, כי את מדברת על אנשים שיש כי להם, פיזית אין קול, פיזית אין להם או שיש קול, חסימה רגשית, נכון? כן. עדיין, גם אנשים שהם אילמים, עדיין יש להם איזשהו קול, אבל מהמם. עצם האקט הזה של אני מכריזה עכשיו שהוצאתי קול, מבחינתי יצא קול. לא מעניין אותי אם אני לא שמעתי. השמיעה כן, שלי היא כן. מוגבלת. זה קול, מבחינת המערכת זה קול. דיוק חשוב לי יפהפה. להגיד, כי כן, זה מאוד מעסיק אנשים שבאמת באים עם קושי עצום לפתוח את הפה ולעשות משהו. זה מאוד כן. קשה. זה בהחלט מאוד קשה, וללא קשר לקול הפיזי, אני רוצה רק לחזק את מה שאמרת, שבאמת תוך כדי נשימה וכוונה עם הנשימה, זה רגע לפתוח את הנתיב הזה של הנתינה והקבלה, כמו שיש בנשימה, בין הפנים לבחוץ. אז אם אני רוצה רגע להניח כאן תרגיל למי שמאזין לנו, תרגיל בנשימה, עם כוונה. אז אנחנו באמת לוקחות אוויר, מקבלות אוויר, סליחה, אני לא אוהבת את המילה לקחות, מקבלות אוויר פנימה עם פה פתוח, וממש בכוונה ובדמיון, ממש לראות איך אנחנו מכניסות אוויר, גורפות את קרקעית הבטן, ועם הנשיפה מוציאות את כל מה שגרפנו מקרקעית הבטן. ממש בנשימה ובנשיפה, בהכנסה ובהוצאה, וזה פשוט פותח את הנתיב של הביטוי, גם אם אין קול, וגם אם הקול חלש, וגם אם הקול הוא רועד. זה פשוט מחזק את הפתיחה הזאת, את הצינור הזה, של המערכת היחסים שלנו עם העולם, של הביטוי שלנו, של הנתינה והקבלה. אז, אז תודה על זה. תגידי, מה את הכי אוהבת בעבודה עם אנשים שאת עובדת, שאת פוגשת? מה הדבר שהכי משמח אותך, מרגש אותך, מסקרן אותך? מסקרן אותי כשאנשים פתאום נפתח להם, וזה קורה מאוד מהר, נפתח להם, וואי, לא ידעתי שאני יכולה, לא ידעתי שיש לי את זה, לא ידעתי שאני מסוגלת, לא ידעתי שיש לי כזה קול. וואי, מה זה עושה לי? אני לא מאמינה כמה אנרגיה, כאילו, אני כאילו הייתי, מרגישה שהייתי בחדר כושר. הקסם שקורה כשמשהו משתנה ופתאום מצליחים להשמיע קול בצורה שונה, פתאום מצליחים לשיר אחרת, פתאום מצליחים לדבר. אני מכינה אנשים גם לראיונות עבודה, מכינה אנשים להרצאות, מכינה אנשים להופעות הרבה פעמים. אבל המקום הזה, אבל שבאים במקום אפילו שהכל מאוד מאוד סגור, כי יש מערכת יחסים מאוד קשה בבית, ופתאום אני מסוגלת להגיד לא, ואני מסוגלת לתת תוקף לדברים שלי, כי אני נתתי תוקף לקול שלי, אז הוא מקבל תוקף, היכולת שלי לעמוד מול אחרים, ולעמוד מול הבוס שלי ולהגיד, לבקש העלאה במשכורת, שזה דברים כל כך טריוויאליים, אבל כל כך לא פשוטים להרבה אנשים, ובמיוחד לנשים. הצבת הגבולות זה דבר שהמון מעסיק בעניין הזה של להשמיע קול, זה גם לשים את עצמי על הבמה בכל מיני מובנים. אני מאוד אוהבת את האנרגיה שעוברת, והמקום הזה של השמונה, המטפל מטופל, ובעצם מי המטפל, מי המטופל, אני הרבה פעמים מרגישה, לא, אני חיה בידיעה, שכשאדם מגיע אליי, הוא מגיע כדי ללמד אותי, להביא אליי לחיים שלי משהו שאני אמורה גם לשמוע.
זאת ללמד אומרת, וללמוד, כן. אני, באותו רגע שאני איתו, אני כמו צינור, ואני תמיד אומרת, אם אתם רוצים לרשום, תרשמו, אני לא זוכרת מה אני אומרת, אז הדברים באים דרכי בשביל האדם עצמו, וכשאני שומעת, אני מבינה שהם באו גם אליי. הדברים שאמרתי על האדם, שבזכותו גם אני שומעת את מה שאני אמורה לשמוע ולחזק. אז אני זה מאוד, מזדהה עם זה מאוד, זה אחד מהתענוגות באמת להגיע לאיזו פגישה או שיחה או הקלטה של פרק, ולפגוש בעצם את עצמי דרכך, דרך הסיפור שלך, דרך המסר שלך, אני גם לומדת משהו חדש על עצמי, וזו תנועה יפהפייה. מרגש, כן. זה ממש מרגש בכל פעם מחדש. אמ, אני, קודם כל יש איזו שאלה שאת רוצה להוביל, כי אני חשבתי אולי, התחלתי עם העניין הזה שהסיפור הזה של הלימוד הזה, אמ, השיעור הזה של הסינכרון בין הקול והדיבור, בין האופן לתוכן, בין הפער הזה, שאני מוצאת אותו קיים ברבדים שונים בחיים שלי, באמת זה משהו שמלווה אותי גם עם אנשים שאני רואה את היכולת פתאום לצמצם את הפערים, גם אצל מרצים שמדברים פתאום את עצמם. רק לפני יומיים הייתה אצל מישהי שרצתה להביא, היא מתחילה לנאום, לספר, להציג את עצמה בצורה כל כך מתוקתקת כזה. ואני אומרת לה, תקשיבי, את רשימת המכולת הזאת, תוכל לשלוח במייל, זה כמו אני אומרת גם למנהלים, לא משנה. אבל את, אנשים רוצים להכיר אותך, תביאי את מי את, ואת מביאה כל כך הרבה ערך, וכל כך הרבה טוב, ויש לך כל כך הרבה, תביאי את האור שלך, ואחר כך תספרי מה למדת, מה עשית, כן, אוקיי, זה רשימת המכולת הזאת, תשאירי לאחר כך. וזה כל כך משנה את הדיבור, וזה כל כך משנה את הביטוי, פתאום הגברת נפתחה, ומקול כזה חלש וקטן וזה, פתאום נפתח קול אחר. זה היה כל כך מרגש לראות, וואו, אור פתאום. מדהים. אז אני רוצה, לא, אז אני אשאיר לך, תשאלי את את השאלה הבאה. אם יש בך משהו שרוצה להיאמר, בבקשה, אל תעצרי את עצמך. תראי, אני רוצה אולי לשתף שבאמת השלבים האלה, את יודעת, בוא נאמר אני הרבה זמן ברשת שתקתי תקופה מאוד ממושכת בשנה, שנתיים האחרונות, לאורך, בזמן שבעצם עברתי איזה דברים אחרים, שבעצם הביאו איזושהי רמה אחרת של עשייה, ורמה אחרת של פער, שהבנתי שאני גם אותו צריכה לצמצם. אז לפני שאני אדבר על הפער הזה, אני אספר שמצאתי את עצמי מתחברת גם לרובד אחר, שלקח אותי לרובד הרוחני יותר, שאני מביאה את העולם הקבלי, ואני מביאה היום גם כלים רוחניים לתוך עולם הקול, שפתח עוד ערוץ ועוד רובד בתוך העשייה שלי, וחיבר אותי גם לכוחות שתמיד היו שם, אבל לא נתתי להם את הביטוי, לא דיברתי אותם. והיום אני פשוט יוצאת איתם יותר. זה מרתק שעולמות נפתחים כשאנחנו מסכימות ללכת את הדרך, פשוט ככה, אנחנו לגמרי. מסכימות ללכת את הדרך, אנחנו נפתחים אלינו עוד ועוד עולמות, עוד ועוד מקורות מידע, ידע, דברים שאנחנו מרגישות, נכון? זה חשוב גם להגיד שזה לא רק כמו עכשיו קניון האינסופי שאפשר לרכוש את כל הקורסים וכל הידע שבעולם, אלא זה באמת לזהות מה קורה לי באלף, ופשוט להיפתח לגמרי. לאפשרות, כן. תראי, אצלי זה תמיד עבר אצלי, זה דרך איזושהי חקירה, מהיום שאני התחלתי לעשות את העבודה בכל, אני ידעתי שזה מחובר לבורא עולם, וכל מה שאני עושה אני מייהדת את כל מה שאני לומדת, ואני פשוט חקרתי בספרות התורנית והקבלית שנים, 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 ותמיד עשיתי את זה בסתר, ולא, אמרתי, אני אגור, אני ארגיש מספיק ראויה להביא את הדברים האלה בזמן שאני ארגיש מחוברת יותר, ואף פעם זה לא, זה מגיע איזשהו שלב של הבשלה, שבאמת את מבינה שהכוח הזה נותן כן, המון כוחות, כן. אבל המקום הזה פגש אותי באיזושהי נקודת צומת של פער שאני הבנתי שאני חווה אותו, כשפגשתי שוב את הפוסט-טראומה המורכבת שלי בצורה אחרת, כשהבת שלי פשוט חוותה אירוע מאוד מאוד קשה,
שהיה מאוד ידוע, זה משהו שפורסם, היא יצאה מאיזושהי כת, והייתה על זה כתבה מאוד מאוד סוערת של חיים אתגר בזה, וליוויתי אותה במשך כל השנים האלה, והיציאה מהכת פשוט עשתה שבר מאוד גדול, ויצרה פער מאוד גדול בהתנהגות. קיצור, מבן אדם מאוד מתפקד, היא הפכה להיות ממש מקום מאוד מאוד מתמודד מאוד קשה, ואני ברקע כאימא, ופתאום כל ההתעוררות הזאת של מה שהיא חובה, העיר בי הרבה מאוד מקומות שהשתקתי, שלא פיניתי להם את הזמן להתעסק, כי אני צריכה להתקדם ולהמשיך לתפקד ולשרוד, יש לי 4 ילדים, ומפרנסת יחידה. המקום הזה הוליד פער מאוד גדול ודיברנו על זה לפני כן, אם אני מעלה או לא מעלה, ואני כן חושבת שכדאי אולי לדבר עליו, כי זה משלים את הנקודה שהמסע ממשיך. המסע של סנכרון בין הפערים ולדבר גם דברים שהם לא קלים, ובאמת לא קל לדבר על המקום הזה שאני פוגשת את הבת שלי בנקודה מאוד קשה בחייה, אחרי שכל כך הרבה דרך עברנו אחרי המסע, לצאת מהאלימות ולעבוד, הפערים האלה, לדבר כאימא שלא יכולה לדבר את הדברים האלה, כי מאוד מאוד, אולי זה יפגע בילדה, אולי זה יפגע בחיים, אולי זה... מה זה יעשה? ומצד שני, להבין שיש כאן, מישהי אמרה לי פעם, וואו, מה עשית שהיא תצא, ואיך עשית, ומה... ואני זוכרת שכתבתי על זה, שכתבתי שאסור לוותר על הילד. זה תמיד חשוב. הילד מוותר עליך, אבל אל תוותר עליו, אל תוותרי עליו. תילחמי כל הזמן לשמור אותו. ואיזה מלחמות ואיזה כוחות נפש נדרשו ממני, מהרבה אמהות כמוני, לשמור על הילד ולדעת שאני לא מוותרת עליו, כי יש מישהו אחר שמרחיק אותו ממני. כן. אז אני אומרת, המקומות האלה של התמודדות גם אחרי זה, מה קורה שם, ולדבר את זה, זה משהו שעוד חסר ברפרטואר שלי כאן, באמת. אז כן, זה פשוט הזמנה לעלות לשלב הבא כנראה, כי כמו שאמרנו קודם, המסע לא נגמר, ואנחנו פשוט מקבלות כל פעם שיעור מתקדם יותר ושיעור מתקדם יותר. אנחנו בונות את הכלי והאפשרויות נפתחות. נכון. אנחנו מתחזקות ודברים מגיעים אלינו. עניין אותי מאוד, עלתה לי ככה שאלה לשאול אותך, בזמן ששיתפת אותנו על הסיפור שלך ומול הבת שלך, ודיברת באמת על לא לוותר על הילד, על הילדה שלכם, ואותי זה ישר זורק לילדה הפנימית. ומעניין אותי, האם מערכת היחסים בינך לבין הילדות הפנימיות שלך השתנתה, התחזקה בעקבות העוצמות שהיית צריכה לגייס כאימא לבת שלך הפיזית, זאתי שיושבת כרגע בחדר וצריכה את עזרתך, את הצלתך, את הגנתך. זו שאלה מעולה, והיא בעצם מפגישה את נושא הפער עדיין, כי בעצם ההתגייסות, זה בדיוק העניין של למצוא את הדרך, לא לוותר על הילדה הפנימית, אבל עדיין להיות בקשר עם הילדות הפנימיות, גם של הילדים שלי, ולהיות גם וגם, זה באמת משימת חיים, לא פשוטה בכלל, כי יש שם הרבה פעמים את המחויבות החיצונית, שהיא עולה הרבה פעמים על המקום של להיות מחויבת לילדה הפנימית שלי, ולמצוא את הנקודה שאני יכולה לבוא מתוך החיבור לילדה הפנימית כדי לעזור החוצה, זה בוא נאמר שזה קרה תמיד, זה קרה יותר מבחוץ פנימה. זאת אומרת, כן. יותר מהשיקוף שקיבלתי, מה שאני רואה, איך שקורה אצל הילדים שלי, יכולתי לעשות את העבודה פנימה ולחזור הביתה. אני חושבת שהיום, אחרי שאימא שלי נפטרה, זה גם סיפור מאוד, כבת לילדה ליוצאת שואה, אז הייתי ילדה הורית. אז ממילא, הייתי בחוץ, בשביל, זאת אומרת, המטפלת שבי הייתה תמיד, כשפתחתי את הקליניקה הבנתי שתמיד טיפלתי, תמיד הייתי המטפלת, אז המקום הזה של להחזיר את הנקודה אליי, זה עבודת חיים, עבודת חיים יומיומית, רגע רגע. ולהבין שהכל, אבל אני חושבת שאם אנחנו מבינים רגע ומניחים איזושהי הנחת יסוד,
שהכל רקום כאן ביחד. עולם פנימי עם עולם חיצוני, ילד פנימי עם ילדה חיצונית, אימא עם אימא, הכל הכל קשור להכל והכל מדבר עם הכל, ובעיניי כשאנחנו לומדות פשוט להבין רגע את השיחה, ולראות רגע את הרקמות האלה, הרבה יותר קל לנו להתנהל ולהיות במערכת יחסים הזאת של, כמו שאמרת, של הגם וגם. כי זה כל הזמן תנועה בין שיקוף חיצוני למשהו פנימי שחי, זה שיח שמתקיים כל הזמן, וזה פשוט מופלא, וזה רק ללמוד רגע איך הדברים עובדים, איך זה, נכון? זה נותן לגמרי, לגמרי. איזשהו קלף מנצח כזה למסע. אני חושבת שאחד הדברים היפים בתקופה שאנחנו נמצאים בה, גם עם כל הקושי וגם עם כל הכאב, עם כל הצער והשכול שאנחנו חווים אותו, מהמם. משהו מאוד יפה שקורה הוא שנוצרים, התקשורת הפנימית והתקשורת החיצונית היא הרבה יותר נגישה, היא הרבה יותר אפשרויות קיימות לנו כדי לפתוח את הלב, לפתוח את התודעה, לפתוח את המודעות. להיפתח לתקשורת שיותר מחברת אותנו כשאנחנו מוכנים כמובן, וללמוד אחד מהשני ולהדהד אחד לשני, ובאמת להרגיש, כמו שאת אומרת, את המראות האלה שמשתקפות, מצד שני גם הן מלמדות אותנו ועוזרות לנו להתפתח בעצמנו. ככל שאנחנו בעצם מחוברים ועושים את העבודה הזאת של הביחד, אנחנו בעצם מגדלים את עצמנו להיות מי שאנחנו יותר ויותר למה שבאמת באמת נועדנו להיות. ואם, את יודעת, פעם חשבתי שהשליחות שלי זה להביא את הנושא של אלימות נפשית, איך מתמודדים, אלימות פיזית, איך מתמודדים עם הנושא של אלימות, פעם חשבתי שזה הנושא של חיי, אז אני יודעת שהוא היה תחנה בדרך, אבל הוא לא היה נושא חיי. נושא חיי היה באמת איך אני מביאה את האור הגדול שקיים בנו, את הקול הגדול, קול ואור מבחינתי זה היינו הך, להביא אותו לידי ביטוי אצלי ואצל אחרים, וככל שאדם הוא יותר מביא את מישהו, הוא יותר נפתח, כי הוא לומד מכל מה שבא בדרכו, כך הוא באמת הופך להיות אור שמשפיע ומהדהד הלאה יותר ויותר. בהחלט. אני מסכימה עם כל מילה שאמרת כאן. אז תגידי, אז מה בעצם הכוח המניע שלך? איך היית קוראת לו? עם איזה דרייב את קמה בבוקר? איזה דרייב אני קמה בבוקר. מה הכוח המניע, כן. הכוח המניע זה הכוח שהרצון, אני חושבת שזה, פעם מישהו שאלה אותי, מה החזון הגדול שלך? ואמרתי לה, זרקתי לה משפט כזה, וואלה, לא ידעתי מאיפה הוא מגיע, לשנות, לעזור לשינוי, מה זה לשנות את תדר, לעזור לאנשים להתחבר לתדר האהבה שלהם. לתדר אהבה בכלל, כדי לעורר שיח נעים, מחבר, מתקשר בצורה נעימה. Mm. ואני חושבת שמה שמניע אותי זה באמת תדר של אהבה, לקום בבוקר, להדהד אהבה לעצמי, שזה משימת חיי, ולהדהד את האהבה הזאת החוצה ולהדהד אצל אחרים את התדר של אהבה אל עצמם. שימשיך ויהדהד הלאה. כי מה זה אהבה? זה הרבה הרבה, זה כוח אלוקי, זה הכוח האלוקי בעיניי, וזה לא האהבה שאנחנו מדברים בסרטים, זה לא זה, כן. זה הרבה הרבה יותר גבוה, זה זה איזושהי כוח הוויה, הוויה מתמשכת, הוויה בדיוק, מתמשכת, שקיימת כאן בכל רגע ורגע, בכל נשימה. ועכשיו, כיוון שאנחנו גם קרובים Mm. לפורים, אז יש לנו גם את הנושא של פורים, של שמחה, יודעת, זה לא השמחה של לשמוח ולהשתולל, שזה נורא נחמד, שזה אולי מעורר את השמחה, ובאמת כל הדברים שאנחנו עושים גם בעבודה עם הכל וכל זה, זה לעורר באמת איזשהו מצב רוח. אבל השמחה היא גם הוויה, היא גם איזושהי מהות פנימית שמתחברת גם לכוח האהבה, מאוד מאוד, אני רואה את החיבור ביניהם מאוד מאוד גדול, נכון. ואני נולדתי בפורים, בתענית אסתר יותר, נכון? אז ככה שזה גם מתחבר לנו הרעיון הזה בדיוק בזמן שמתקרב לפורים. אבל באמת הנושא הזה באמת מהדהד בכמה רמות, שאני מביאה אותו בהקשרים של, אני לא יודעת אם את, בנושא של מפגשים אישיים, במפגשים קבוצתיים, במפגשים קבוצתיים גם בזום אני עושה, וגם מעבירה את זה גם בעניין של הרצאות. מדהים, מדהים.
ותגידי, מה הדבר הבא שאת ככה חולמת להגשים בחייך? קודם כל, אני ממש בשלבי העריכה האחרונים של ספר חיי, על וואו, הנושא של הקול. הקול וסיפורים מהחיים, מהקליניקה בכלל. אה, והשלב הבא זה לכתוב איזשהו ספר פרוזה. וכרגע אני עובדת על איזו השתלמות לאנשי הדרכה באנגלית. החלום שלי זה להקים מרכז ריפוי של ביטוי בקול ובכלי ביטוי נוספים. זה חלום באמת גדול מאוד שלי לנשים. וואו, מדהים. איזה חלום מרגש. כן, אנשים שבאמת זקוקים לאיזושהי מנוחת הנפש ממסע החיים המאתגר. האמת היא שהייתה לי מחשבה בגלל הסיפור של הבת שלי שגם מאוד הסתגרה ומאוד שינוי, מאוד רציתי להקים איזשהו מרכז Mm. עבור נשים שעברו דברים דומים. כרגע הנחתי את זה בצד לזמן מתאים אני יותר. מרגישה שם, כן, שיש שם זהב בחצר האחורית, מה שנקרא, בכל העניין הזה, והחזון שלך הוא אחד המרגשים, ואני ממש יכולה לראות איך הוא נולד מסיפור חייך. ממש אפשר לראות את הנתיב. אז אני מאחלת לך שתזכי להגשים, ושהבורא בכבודו ובעצמו יסייע לך בדרך. אה, תודה רבה. אם ככה, כן, שאלה לסיום, אם ככה היית מקבלת איזה שטח פנוי על המגדל הכי גבוה בארץ, זה שרואים מכל פינה, איזה מסר של כמה מילים את מניחה שם? שכולם יראו אותו, את המסר שכולם, הזה. כולם יראו אותו, כולם ישמעו אותו. את ראויה, כל אחד ראוי להביא את האור, כל אחד ראוי להביא את הקול, לכל אחד יש את הראויות, וכל אחד יכול. Mm, שום דבר, שמיים, אין גבול, זאת אומרת, אין סוף ליכולת הזאת להתגשם. מה שנדרש זה פשוט להסכים. להסכים ולהיות, פשוט אה, להיות שמה. כן, כמה זה פשוט, אבל לא פשוט בכלל. אנחנו ככה, לגמרי, כן, לגמרי, כן, לגמרי. והמסע ממשיך, כן. בהחלט. עירית יקרה, הייתה לי שיחה מרתקת איתך, אני מרגישה שהיינו יכולות, הדף שלי פה מולי מלא בנקודות שהייתי יכולה להמשיך ולשוחח איתך ולמשוך מהן עוד ועוד נושאים. תודה רבה שהתארחת אצלי. יש ככה משהו שהיית רוצה להוסיף לפני סיום? איזה משפט, אמ, סטיקר לרכב. סטיקר לרכב, הכל הוא מפתח לכל. הכל הוא הכל, הכל. הכל הוא הכל, ולהסכים להשמיע את הכל זה אני באמת מזמינה כל אחד ואחת, להסכים להיפתח ולשחרר את הקול המלא שלה, מכל כולה. ומי שתרצה, אני כן. כאן. יכולה- אנחנו נשים בתיאור הפרק ככה לינקים שאפשר... האמת היא שאני עם הפנים לשלב, לקומה הבאה באמת של נושא שאני פיתחתי, שהוא באמת השלב הבא, שהוא באמת זה החיבור אל הריפוי בקול, אבל אל החיבור אל הניגון הפנימי דרך מקורות Mm, היהדות. וואו. לקוחות המרפאים גם דרך העולמות הרוחניים, Mm. שמביאים המון מהמקורות. זה משהו שאני עכשיו יוצאת לדרך איתו, קורס ממש מרגש, ממש. מקסים, מקסים, מקסים. אנחנו נשים ככה לינקים בתיאור הפרק למי שמעניין אותו ובכלל רוצה להצטרף ולעקוב אחרי העשייה שלך. יש ככה משהו שהיית רוצה לשאול אותי? אמ, תשמעי, קודם כל אני מסתכלת אני מקשיבה לך תוך כדי, אנחנו מכירות באמת בצורה יותר מלאה היום, עכשיו, וזה תענוג להקשיב לך ולראות איך הדברים מתמשקים ממש, ואני רואה איזה באמת מרחב ריפוי של כמה נשים, ואנשים כמוך, שיוצרים כאן איזשהו משהו משותף שיכול, וואו, נראה לי מדהים יכול להיות.
בהחלט. ממש. אני שותפה להתרגשות ולחזון שלך. אני פה בצמרמורות. זה בהחלט מתכתב עם החזון שלי, עם החלומות שלי, שלאט לאט קורמים עור וגידים. אז תודה, תודה רבה, עירית תודה רבה אהובה, לך. על השיחה, ותודה רבה לכם שהאזנתם לעוד שיחה של אנשי הקול החדש. אני הייתי מאיה סיני, חוקרת ולומדת ומלווה נשים וגברים בנתיבי הביטוי שלהם בעולם. איתי הייתה היום עירית אלון, מרפאת בקול. מוזמנים ומוזמנות לשתף אותנו מה נגע בכם בפרק הזה, לשאול שאלות, לבקש העמקה. כמו שאמרתי, אנחנו נשים ככה בתיאור הפרק לינקים למי שרוצה, עירית, להצטרף ולעקוב אחרי הפעילות שלך ולשמוע על הדברים המופלאים שאת יוצרת. ואם יש כאן בין המאזינות, מי שמרגישה שיש דרך שקוראת לה לבוא, אבל עדיין משהו לא זורם, משהו תקוע, משהו חסר שקט, קודם כל אני מזמינה אותך להצטרף לקהילה הנרקמת שלנו בפייסבוק, נשות הקול החדש, שזה באמת נשים מנהיגות שצמחות יחד ובונות שם חזון משותף שבאמת ביחד פורה, עוצמתי, מעשיר, לא רק אותנו, לא רק את המעגל שלנו הקרוב, לא רק את הקהילה שלנו, אלא באמת אור לעולם כולו. אני מזכירה לך ולך שהביטוי שלכם קדוש, ייחודי, יש לך מקום והעולם מחכה לך. אתם מוזמנים לשתף את הפרק הזה עם עוד אדם אחד לפחות, ויחד אנחנו נגדיל מעגלי השראה עבור כולנו. עירית אהובה, שוב, תודה רבה שהגעת, תודה. ואנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות, תודה רבה רבה. תודה להתראות. לכולם, לכל מי שהקשיב, תודה.